יאללה, התחלתי. אז שלום חברים, מה קורה? אני נמרוד, זה זיו, מה עולה? וזאת תהיה סדרת survival חדשה שנעשה בתכל'ס, זה יהיה צ'אנל חדש של מיינקראפט, שאנחנו כבר הרבה זמן רוצים להעלות אותו ולשחק, לעשות כיף. רגע, זה כבר באמצע היום, אני אעשה רגע. זהו. אז קיצור, מה שנעשה היום, נתחיל סדרת survival חדשה. כמו שאתם רואים, זה סיד חדש לגמרי, יפה, אני אומר שזה סיד באמת הלכתי יפה, להביא עץ. בכיף. יש שם ג'ונגל, פה יש לנו ביצה, יש הרבה חיות, באמת הסתדרנו עם זה טוב, מעולה להתחלה. אז זהו, יהיו לנו כמה פרקים וזה, מקווה שתהנו. בדיוק. אז בוא נחפור לנו כדי שתהנו. הנה, יופי, עכשיו גם לא נצטרך להתעצבן ולמצוא כבשים. יש לנו כאן. סבבה, תקשיב, אני הולך להביא איזה ככה 30 עץ, ונתחיל כבר להתקדם לקראת הלילה, טורצ'ים וכאלה. אני באמת אומר שכאן זה שטח ממש טוב לבנות תקשיב, יש לי בית, פה יש הרבה. שטח למנהרה, אני רוצה להתחיל מנהרה, לא בית. כבר? כן, מנהרה. מנהרה קטנה, חמודה כזאת, בוא אליי, תראה. חופשי. התקדמתי לביצה. רק שנייה, אני צריך לעשות פה קצת אוכל, לראות. הנה, יש כאן עוד קצת כבשים. השמדתי אותם. מרושע שכמוני. וואי, דווקא מצאתי פה מקום נחמד לבית. שאת כן? חושב. בוא, תראה. בביצה, איפה אתה? בביצה גם, רק תתקדם לעברי, חכה. אגיד לך איפה אני. יש כזה מלא עצים, תיקח שמאלה, שמאלה מהעצים. פשוט שמאלה. הנה כאילו, בדיוק, מאחוריך. איפה? שנייה, אני אתקדם מאחוריי. אליך טיפה. הנה, אה, קח שמאלה, שמאלה, פה שמאלה. כן, כן, רגע. תראה אותי פה. אתה רואה אותי? כן, כן, כן. סבבה. תתקדם לשם. איזה הירו בריין. לא הירו בריין, גיבור מוח, גיבור מוח. גיבור מוח. טוב, מתחיל. אני רעב. ככה זה ההתחלה משעממת כן. הזאת. אבל בסדר, לאט לאט מתקדמים, אנחנו גם... אני בטח לזה... אני לא יודע כלום על הגרסה הזאת. זה חדש לי. כן, לא גם לי. שיחקנו איזה 3 חודשים, התחלנו לשחק מאלפא, שפספסנו די הרבה, אבל בסדר. די הרבה מאוד. כן. טוב, יש לך כבר פורנס? לא, אבל אני מכין קרפטינג טייבל דקה. יאללה, תכין מהר, צריך כבר... אני מת מרעב. אני עכשיו עומד לאכול חזיר חי. לאכול אותך. דורש את מותי. הכנתי לנו מעין מערה, אתה תראה. יש לי בדיוק 2 אוכל. 2. יופי, תביא, אני אביא לך. לא, כאילו... כאילו... 1. זהו, אני אוכל אותו חי. אה, מוזר, חשבתי שהוא כזה... מה זה רק אם אוכלים צ'יקן אז לא עושה לך פלפל קיבה? אם אתה לא אוכל יודע. צ'יקן חי?
כנראה. אוי, מתי התחלנו להקליט? לא, בסדר, יש לנו את 50, הרבע משהו שעה הזאת. כזה, לא? כן. יש לנו איזה 4 דקות כזה. טוב, אז גם אם יש באמת איזה מודים או משהו, כל דבר שאתם רוצים שנשחק, תנו צ'אנס לצ'אנל הזה, אולי הוא ילך טוב, לכו תדעו. בדיוק. טוב, בוא נראה. ככה. סבבה. אני מכין לנו בינתיים, איך קוראים לזה? תנור ועניינים. כיף. מצאתי כאן, הופה, מצאתי איירון. יופי, מעולה מצאתי קול. יש כאן בערך, כן, אפשר להכין 2 פיקקסים, איירון. תכין 2 דלתות אם אתה כבר ככה. משוון. אה. בסדר, בכיף, אין בעיה, רק איפה אתה? אתה תראה מערה אני שם. מערה? מנהרה כזאת. טוב, מין, נמצא אותך. בוא נראה. יש מצב? לא. טוב, אז מה בתכלס המטרות שלנו לפרק הזה? בוא תגיד לי. ככה. קודם כל, בראש ובראשונה אנחנו צריכים להרגיל לנו קורת גג, כאילו המערה הזאתי. כן, אוקיי. לארגן אותה עם תנור, עם קרפטינג טייבל, מספיק אחד, ולפחות איזה צ'סט. כן, בסדר. כל ההתחלה הזאת. כן, כל הבסיסי, ואחר כך אולי אם יישאר לנו זמן, אפשר גם אפשר חופשי להתקדם לעשות בו זמנית. כן, אולי אני אלך על מים ואתה תלך על מה שבא לך. וואלה, בכיף. אז אני אחפש אותך עכשיו. כן, תבוא, אני פה ליד, אתה תראה אותי, אתה תראה מערה. איך זה, ליד, מה זה כאילו מערה בתוך הרצפה או ש... לא, בוא אני אקח אותך. ראית את האגם הזה? האגם ההוא שאז. גם, רגע. קח את... הנה אתה. אתה בוא. שלום כיתה א', שלום לבחור יש לי הקטן. בוא. 19 פונקצ'ופ. טוב, אתה טוב. אתה בא? בוא, שלום. יופי. מעולה, מעולה. יופי, מצאתי פה איזה 4 בלוקים של איירון. לא, יש פה עוד. תביא לי עכשיו, אני כבר אכין לנו 2 פיקקסים. לקח. הכנת תנור או שעוד לא? לא, אבל יש לי את הנה, יש לי אני מלא מכין, סטום. סבבה, תכין. שים לנו פה ככה. תביא גם את שלך, נכין 2 אפילו. כך. טוב, דלת יש. תיזהר כי בלילה הזומבים יכולים לפרוץ את אוי, לא. אז תקשיב, מה שנהוג לעשות בימינו זה לבוא ככה, שזה טיפ חשוב תביא לצופים, גם את האיוון שלך. טיפ חשוב בוא, ולחסום לפחות בלוק אחד, ובמידה ואז הזומבים תחסום בחוץ, הם דופקים על הדלת וזה משגע. בסדר, אפשר גם מבחוץ וגם בפנים, ואם הם זה אז הם לא יכולים לעבור פה. תביא את האיוון שלך. איוון. כך, 6. תכין לי פי-קייקס ואקס. וואה, התחלנו... עשירים, אחי, ממש עשירים. אתה מבין? זאת הרוח. טוב, בוא נראה. אנחנו... זה כבר הפרק
הפעם השלישית שאנחנו מנסים לצלם את הפרק הראשון, אבל כל הזמן, לא יודע, כל הזמן הולך איזה משהו. פעם אחת הפרפס של זיו היה דפוק, פעם אחת צילמנו עם עוד איזה מחבל אחד. לא, אבל אחלה גבר, אחלה גבר. מייקל. כן. טוב, בואו נראה. לפה, זה לפה. אוקיי, אז ככה, יש לי וודן פיקריקס, סטון וטורצ'ים. יש לי 22 טורצ'ים, אתה צריך כמה? בכבוד. בבקשה. קח. יופי. על הכיפק, תודה. תכין לי איזה אקס, אתה יכול? הופ, הופ, הופ. רגע, וואי, חשבתי נתקע לי כבר. חשבתי לשיר אופגנגנם סטייל. מה להכין לך? אקס, אם אתה יכול. בוא. בוא תביא. יופי. מצוין. טוב, אז... צ'יט פרי, ביץ'. אתה מקבל חפה, אתה יודע? כן, חפה. חפה זה HP, כן? כן, אני יודע, XP אתה מקבל. כן. למה היא חפה? נו. טוב, אז ככה, השגנו את המטרות שלנו, כמו שאמרנו. אפילו יותר מזה, זה... אפילו יותר, בדיוק. ממש בונוס. בנינו לנו מערה קטנה, שמספיקה לפחות ללילה הראשון. מה אני אגיד לך אבל, את האמת, אנחנו חייבים להשיג עוד 2 וול ו... כן, ולארגן איזה מיטה או משהו. לא, כי בתכלס... תגיד, אמרת שיש לך ככה בפורקצ'ופ, אוכל, תביא לי קצת. תביא לפחות איזה 3 אולי, אם אתה יכול. תביא לי עץ, אני אכין בינתיים. תביא עץ. 10 מספיק? תביא, חופשי. פשוט יכין כבר מיטה אחת. יופי, מצוין. אז דקה, בוא, תכין את זה פה למטה, פה בחדר. ביחד זוגי. כן. יאללה, בוא. איפה? פה. אויש, כן, זה החלק. זה מחר, אני אומר לך, פרק 2-3 כבר הולכים לבנות בית, לא... סבבה, אז... ככה. יש לך קצת אוכל. הרבה פרק שם, חבר. נו, ספסיבה. הלאה, חבר'ה. יופי. אוי, מה זה? לא טוב, תחסום. חשבתי ככה שנוכל לראות את האור, אבל אז נזכרתי שיש... לא, בוא נשאיר את הדלתות פתוחות. שנוכל לראות מתי יש בוקר. כן, שיר. כן. אני מתחיל להכין מחר את כל הפארמס וזה. כן, תתחיל להכין לנו קצת... הרבה פארמס מתחיל להכין. בוא נראה מה אפשר לעשות פה. טוב, אני אתחיל בינתיים בככה, אתה יודע, טיפה, לעשות לנו איזה ככה מיין קטן, איזה דרך למיין. משהו בסיסי כזה. כן. ותגידו ככה, כאילו, פרק ראשון, תגידו איך אנחנו יכולים לשפר, משהו. כן. הערות בעין ובאלף. הערות בונות, אל תבואו ילדים בני 12. זה הומו, אוקיי? בדיוק. למה לחלק מהילדים שמשחקים מיינקראפט יש נטיות. נטיות מיניות.